תגידו, אתם לא מתביישים? אלי? מה? לא דיברנו על זה שאתה מסדר את הבית? איתי, קום בבקשה, תעזור לו. אלי, דיברנו על זה, קצת אחריות, בר מצווה. תראו איך הבית נראה, תסתכלו את המטבח, כולם צריכים להגיע עכשיו. תראו איך נראה. אלי, תענה לטלפון. נו, אלי, תענה לטלפון. אלי. הלו. כן. אמא, אבא רוצה אותך. תביא לי את הטלפון. אלי, תביא לי את הטלפון. איזה חוצפן. אלי, אתה ממש חוצפן. נו, באמת. הלו. שלום. מה ניש? אלי, בוא תעזור לי בבקשה עם השקיות. לא יכול, אני באמצע. מה לא יכול? אני באמצע? מה, אתה בן 4? בוא תעזור לי. חני, מה אתה גדלת פה? אלי, מה? דודה שלך מבקשת, תתבגר, אתה עוד מעט בר מצווה, מה נסגר? שלום. וואי, אלי, תעשה לי טובה. תנו לי, ברחה לי לכביש, בוא תביא לי אותה. שנייה, עוד 5 דקות. מי זה מעלה יש לו באמצע? קום מיד! בסדר. אלי, החוצפן, קום! יאללה, די! חני, מה נהיה עם הילד העצלן שלך? אריאל, בוא משחק. הלו, באמצע, זוז. מה באמצע? ככה אתה מכניס אורחים? יש לנו אותה בחוץ, לך. יואו, זה מעצבן. שלום, מי עושה קפה? אחריות, מצווה, זו, חוצפן. תראה, טוב. אהלן, אני אלי, חולה על כדורגל. אני חני, אמא של אלי, וזה הספונסר שלי. אני אסף, בן דוד של אלי. אני אילון, בן דוד של אלי. מימי, או מיכאל, אח של אלי. היי, אני שרית ואני הגיסה האהובה במשפחה הזאתי. היחידה? ואני נשואה אבי? אבי, נכון, אבי. אני לא רגילה שאתה פה פשוט. קונן, התחלנו. ובינינו, אני הדודה האהובה על אלי. אני בטה עליו, והוא מת עליי בחזרה. שרית? היא בסדר. היא בסדר. היי, אני רותי, וזה מתן. אני יכול להציג את עצמי, תודה רבה. אנחנו הדודים של אלי, ותכלס, אני באתי פה בשביל לנצח. ממי, אנחנו באנו לפה בשביל לנצח. בלעדיי, חצי בן אדם. שליש. ועל הדרך, אם נצליח ללמד את אלי איזה דבר או שתיים על החיים, אז יהיה טוב. שקט חברים! התחלנו! היי, אני מירי. היי, אני נחום. ואנחנו הדודים של אלי. אני איתי, אח של אלי. איתן, בן דוד. אני אריאל, בן דוד. אנחנו נכנסים למגרש. לא היה לנו מושג לקראת מה אנחנו הולכים. אחלה מגרש יש שם, דשא, ליגה ד'. בכלל אמרו לנו שחוגגים לאלי בר מצווה. מה כדורגל עכשיו? ואני בכלל הייתי באמצע סרט סטאר וורס 2. סרט נפלא. ידעתי שזאת ההזדמנות שלי להוכיח לכולם מה אני שווה. היה לי ברור שאנחנו הולכים לקחת אליפות. אנחנו נכנסים למגרש ואני כולי בהתרגשות. יואו, נו, מה זה החום הזה? בואו נתחיל כבר. יש, הולך להיות מעולה היום. רגע, מירי, איפה נחום? איפה נחום? איפה הילד שלך? העיקר קמתי ב6 בבוקר. פרקס או משהו. רגע, הנה, מי זה? נחום ואריאל. כן, חי בסרט, איך הוא נכנס לו? תראו איזה דובון אכפת לי. הנה אריאל, הוא תמיד מתעלף מקם. היה לי ברור שאני אהיה המאמן. למה מי עוד יכול לאמן את המשפחה הזאת? שלום, אני נחום, אני המאמן שלכם היום. וזה אריאל, העוזר שלי. שימו לב, אני לא אסבול שום חוסר משמעת. מהיום מה שאני אומר, קדוש, ברור? ואז הוא הגיע. איך שראיתי אותו רעדתי כולי. הוא מטיל אימה ופחד. נחום נכנס למגרש, עם פוזה של מאמן, מתחיל לצעוק עלינו.
לגמרי, מה? חש את עצמו, מה זה? למה מי שיצעק עליהם האלוהים? ממי, הוא מאמן אולי? מהיום, מה שאני אומר, קדוש. ברור? אני חשבתי שאני מתפוצצת מצחוק. שקר! אימא'לה, פחד. אני נכנס למגרש, רואה את מירי צוחקת על נחום. רואה את כולם מסתלבטים, ידעתי שפה אני נכנס. מה נראה לכם בכלל? ככה אתם רוצים לקחת אליפות? באנו היום כדי להתגבש כקבוצה, כמשפחה, כדי לגדל את הילד הקטן הזה להיות גבר. נראה לכם נורמלי השכונה שאתם עושים פה? וואלה, צודק, סליחה. קצת עף על עצמו, אבל תכלס צודק. הוא צודק, מה, אין מצב שלי נשאר אותו דבר אחרי התוכנית הזאת. ואם אנחנו רוצים שהשינוי הזה יקרה, אנחנו חייבים לקחת את זה ברצינות. ברוכים הבאים לגולדסטאר משפחת שקט! שימו לב, בשלב הראשון אנחנו נעביר אתכם תוכנית אימונים קשה. בשלב השני אנחנו נעבור למשחקים נגד קבוצות שונות. אריאל יחלק לכם עכשיו תפקידים, ומיד לאחר מכן נעבור לחדרי ההלבשה להתלבש. מתן, חלוץ מרכזי. חני, בלם שמאלי. אבא, אתה חלוץ שמאלי. רותי, את שוערת. נראה לי התבלבלת. אם אני אומר לך להיות שוערת, את שוערת. אין מצב, אני לא. רותי, מה קרה האנרגיות שלי להיות על הבוקר? אומרים לך להיכנס לשער, תכנסי לשער, מה? אח! תהיה אתה שוער. אני בא, מנסה לעשות שלום. פתאום משום מקום אני חוטף איזה כאפה. הנה ככה, כזאת. אח, אולי די עם זה? אריאל כל הזמן צועק. נראה לי הוא לא שומע טוב. הוא גם ג'ינג'י. מה קשור? מה אתם רוצים? טוב, חן, תיכנס אתה לשער. רותי, בלם. מירי, בלם שמאלי. אמא, קשר שמאלי. בסוף, אתה יו-יו. ויבי, לך אתה תהיה בהגנה, נראה לי אתה מתאים שם. אלון תהיה לידו. איתן, נמצא עליך משהו. אלי, אתה הקפטן. הופה, אני הקפטן. עכשיו הכל על הכתפיים שלי. מה בסוף? חן בשער! כמו שאומרים חז"ל, סוף גנב לתלייה. קשור. גנב, תולים. אני לא יכולה, מה אני אעשה? לא יכולה. די, עזבי, בסוף לא בשער. יאללה, ידיים לאמצע כולם. ככה אני אוהב את זה. סודר, פלס. השקיעו. חבל על הזמן. הדפיסו בצבעוני, לא סתם. תראה, זה לא ממש תואם את המלתחה שלי. אבל מה לא עושים בשביל אלי? מה שחשוב זאת הדרך. שלב האימונים הוא קריטי. כדי להגיע לתוצאות טובות, חייבים להשקיע. אנחנו חייבים לתת מעצמנו הכל, לאורך כל הדרך, גם אם זה קשה. אני? מי יכול עליי? רותי מפחידה, אבל לב ענק. פתאום אני שמה לב שחן חסר. חן, תחזור למגרש! חבורה של ילדות, בוכים לי שקשה, שחם, שהם צמאים. מה זה? אין על אבא שלי בכל העולם, מלך. כדור לראש? תגיד לי, מה, אין לך עיניים? יום אחרי פן? תראה, אני יוצא סרט מובחרת, אני שומר על כושר. לאחרונה ירדתי ל-42 קילומטר בשבוע. בסך הכל שומר על עצמי. בסדר, אז מתן היה ראשון. צריך לדבר על זה כל היום. מי שישמע, אני יכולה להיות אימא שלו. כאילו, לא באמת אימא שלו, אבל יש בינינו פער גילאים מסוים קטן.
אני עשיתי חישוב של סך הקילומטרים פלוס הערך הקלורי לחלק למספר המשחקים בריבוע של רמת המאמץ והמעלות בצלסיוס. ונשארתי על מהירות קבועה. ככה אתה יכול לשחק לאורך זמן. פשוט. נו, מה קורה פה, חבר'ה? מה זה כולם על הדשא? עוד לא התחלנו את האימון בכלל! קומו! קומו כבר! קומו! קומו! סך הכל היה ממש כיף. אני לא מבין מה כל הרעש, זה כולה אימונים, לא? הוצאנו להם תמיץ. האמת, נחום קצת נסחף, לא? את התוצאות אנחנו נראה במשחקים. בעזרת השם, בעזרת השם. גולדסטאר משפחת שקד, נתתם הכל באימונים. אבל זה לא הדבר האמיתי. כל הטוב עוד לפנינו. לכו קצת לנוח, נתראה בשלב הבא, שלב המשחקים. תראה, לקחת קבוצה של אנשים שלא מבינים בכדורגל כלום, ולהביא אותם לרמות מקצועיות וגבוהות, זה אתגר לא פשוט. אבל אם מסך כל התהליך הזה, אלי ילמד מה זאת אחריות, אז זה באמת לא משנה אם ננצח או ננצח, העיקר שננצח. ממי, אז לא הבנתי. מה יותר חשוב, שאלי ילמד או שננצח? אלוף הבעל שלי, אלוף. הצילומים יצאו ב9 טעמים. באמת רציתי, אבל לא יכולתי. בלב הייתי איתם.